טוב, אני אקצר. אני רוצה לדעת למה אני רוצה להיות בעל ערך. בוא נחשוב. בסוף הוא מגיע לסוג של קונסטנט, אני רוצה להיות בעל ערך, אני רוצה להרגיש שאני משהו. למה אני רוצה להרגיש שאני משהו? אני אקדם אותך, אתה רוצה להרגיש את המשהו? במה תלוי קיומה של המחשבה, אני רוצה להרגיש שאני משהו? שיש משהו ואין משהו. לא. עוד פעם תשאל. האם זה שיש משהו ואין משהו, האם זה מחייב לזה שהוא רוצה להרגיש משהו? שהוא משהו? שהוא רואה, כן. לא. תוכל בבקשה לסגור. הוא אומר שהוא רוצה להביא שהוא בעל ערך, הוא רוצה שיהיה לו ערך. עכשיו, זה שהוא מבדיל בין משהו ללא משהו, זה מאפשר את זה שהוא יוכל להגיד אני רוצה להיות בעל ערך. אבל האם זה שהוא מבדיל בין משהו ללא משהו, האם זה מחייב את זה שהוא רוצה להיות בעל ערך? לא חושב. אולי כן, מה אתה יודע? אני יכול להיות בעל ערך נמוך. עדיין, אני חושב שיש הבדל בין דבר לדבר, ואני מעדיף את הערך הנמוך. זה לא מחייב את זה שאני ארצה ערך גבוה. אני חושב שזה מחייב. סתם, לא משנה, בוא אני אסביר לך בשידור. אתה רוצה להיות בעל ערך, כי אתה חושב שאתה לא בעל ערך, פלוס אתה חושב שבעל ערך זה יותר טוב מלא טוב. נכון. נגיד, אני רוצה להיות בעל ערך, זה בדיוק כמו להגיד, אני רוצה לבית שולחן. נגיד, אני רוצה לקנות שולחן, זה אומר שני דברים. אחד, שאתה חושב שיש שולחן זה יותר טוב מאין שולחן. שתיים, שאתה חושב שאין לך שולחן. או שאתה רוצה לשמור על השולחן שקיים לך. אותו דבר. להגיד, אני רוצה לאכול, פירושו, אני חווה שאני רעב, פלוס אני חווה שלאכול זה טוב. זאת אומרת, להגיד, אני רוצה בעל ערך, פירושו, אני חושב שערך זה יותר טוב מאין ערך, פלוס אני חושב שאני לא בעל ערך. שאין לי מספיק. לא? כן, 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 אני, מה שאני רוצה, אין לך. זאת אומרת, אני חושב שערך זה יותר טוב מאין ערך. פלוס, אני חושב שכרגע אני באין ערך, שווה, אני רוצה ערך. אז אם עכשיו אתה צריך להטיל ספק, או ב, למה אני חושב שערך זה יותר טוב, או ב, למה אני חושב שאין לי ערך. יש עוד משהו, שאני יכול להשיג ערך. כי אם הוא היה... לא, פשוט לא אמת. אם הוא היה איזשהו... אתה צודק, לא, לא שאני יכול להשיג, שיכול להיות שיהיה לי ערך. נכון, כי הוא יכול לדמיין את זה. לא, כמובן שהיא כמו תגומה לרעב. ואם אין לך אפשרות לאכול, כאילו ממש, אתה יודע, טוטלית שאתה לא יכול לאכול. אתה עדיין רוצה. אתה עדיין רוצה, נכון? מה, אתה לא בא לך מזה שאתה רעב? למה מי שמת ברעב לא בא לו מזה שהוא הולך למות ברעב כי הוא יודע שנגמר האוכל? יש פה עכשיו סיפור שאף אחד באוויר, אני יודע שאני לא אף באוויר, ואין לי כאילו, אין לי אפשרות. נכון, כן, ואתה לא בשביל זה פיתחת מטוס. פיתחתי מטוס, אבל אני אישית, אתה יכול... טוב, בלב שלך בתת מודע, אחרי שיגמרו לך כל הבעיות, אתה פתאום תגלה שהם אפילו לך שאתה לא ציפור. פשוט הדחקת את זה, זה עוד ישן. זה עוד יתעורר יום אחד. בחלומות זה עולה. שאתם בחלום? אתה אף בחלום. כי לא טוב לך שאתה פה יושב איתנו. אתה רואה? ראית איך עברת לאיזה עמדת ישיבה? תקשיב, אתה פישלת, לא עמדת במילה שלך, פעם ואתה יושב שם. אי אפשר לסמוך אליך. הלאה. אני לא מצליח לפיס. אבל אם לא הייתי יכול לסמוך עליו, זה גם לא יעזור שיושב שם. זה באופן יחסי. כן. אוקיי, באחד מהם אני חושב שאני מבין... רגע, מה הבנת? הבנתי למה אתה רוצה להיות בעל ערך? כי אני חושב שחסר לי, ואני חושב שזה טוב. חסר לי ערך. נכון. אוקיי, עכשיו, אמרת, אני צריך להטיס... אני רוצה X שווה, אני חושב ש-X יותר טוב מ-Y, פלוס, או לפחות, אני גם חושב. או בוא נדייק יותר, זה לא אני חושב ש-X יותר טוב מ-Y, זה אני גם חושב ש-X יותר טוב מ-Y, ואני חושב... ואני מספיק חושב את זה בעוצמה יותר חזקה מאשר שאני חושב שהם שווים או אני חושב שזה יותר רע. זאת אומרת, יכול להיות שהוא חושב שערך זה רע ויכול להיות ככה, ערך או שהוא רע או שהוא טוב או שזה לא משנה. עכשיו, כדי שתרצה ערך, אתה לא חייב להיות כל כולך בערך זה יותר טוב. יכול להיות שאתה חושב שערך זה רע ואתה גם חושב שערך זה לא משנה ואתה גם חושב שערך זה טוב, אבל 32%, 34% אתה חושב שערך זה טוב יותר מאשר שאתה חושב שערך זה לא משנה, ויותר מאשר שאתה חושב שערך זה רע. ולכן אתה רוצה, זאת אומרת, זה לא אומר שהוא חייב לחשוב שרק ערך זה טוב, יכול להיות שהוא גם חושב שערך זה רע. אבל הוא יותר חושב שזה טוב, מאשר שהוא חושב שזה לא משנה או שזה רע. פלוס, אתה חושב שאין לך ערך. מה שאתה רוצה, אתה חושב שאין לך. כן, לא, את הערך שאתה רוצה, אין לך. לא מספיק, מה שאתה רוצה, אין לך. עכשיו, אתה צריך לשאול מה האמת. האם באמת ערך זה טוב? אני אגיד לך לאיזה תהליך הגעתי. חשבתי על ערך, והבנתי שערך זה בעיני המתבונן, אוקיי? שכאילו,
קיים ערך רק בגלל שקיים משהו שהוא אנשים מסביב. כאילו אין באמת ערך. נגיד אם אני אהיה לבד בעולם, אז אני לא יפה. זה כאילו ביחס לאנשים. שיש נעים. נניח. גם יהיה יפה. יפה זה ביטוי של כמה טוב לי עם הדבר. אם אתה תהיה לבד, יהיה לך יפה לי או לא יפה לי. נגיד יפה לי לשבת, לא יפה לי לעמוד. היפה יתלבש על משהו אחר. יפה זה כמה טוב לי הדבר. בסוף זה מתנקז, זה כמה אני רוצה את הדבר, זה כמה אני חושב שיש יתרונות בדבר. בסוף זה מתנקז באותו מקום. זה לבוא של טוב. אוקיי, בקיצור אני מרגיש תקוע בשלב הזה, יאללה, אהבתי אותך. אתה צריך, במה אתה תקוע? מה אתה תקוע? מאוד פשוט, תשובה, תשובה. הנה, בוא נתקדם קדימה, תשובה. באופן יחסי, אתה לא מושלם, ובאופן יחסי, להיות מושלם זה טוב. יותר מאשר רע. ולכן באופן יחסי אתה רוצה להיות בעל ערך. באופן אבסולוטי, אתה לא יודע שום דבר, ואז אתה לא יודע שאתה חסר, ואתה לא יודע שיתרון יותר טוב מחיסרון. אוקיי, אני רוצה לעבור תהליך שגם להיות לא בעל ערך, זה טוב לי. אתה צריך... אוקיי, אתה רוצה שגם בעל ערך, אתה רוצה תהליך שגם... מה אמרת? שגם? שגם להיות לא בעל ערך, זה טוב לי. עשר ערך. לא, אני מנסה לבדוק אם הוא אמר, עוד פעם תחזור לניסוח. אני לא מצליח. אני רוצה להגיע למצב שלהיות לא בעל ערך זה טוב. להיות לא בעל ערך. זאת אומרת, מבחינתך שאתה תחשוב שאתה חסר ערך, ושזה... טוב. אוקיי. זה נראה לי בסדר. בסדר, בסדר, אבל הנה, או שאתה משוגע, או שאתה משוגע, בכל מקרה. אם אתה רוצה משהו שאתה חושב שהוא משוגע, אתה בכל מקרה משוגע, אתה תקרא לשוגע. זה אבסורד. כן. עכשיו תקשיב, אני שואל שאלה, האם אתה רוצה, בוא נגדיר, אני רוצה להרגיש טוב עם חוסר ערך. שאתה תחשוב שאתה חסר ערך, שאתה תחשוב שאתה חסר ערך, ובכל זאת אתה תרגיש עם זה טוב. אמרו שזה נראה לי חסר סיכוי. טוב, בוא נתקדם. הלאה. עכשיו השאלה היא כזאת, תראה, אם זה חסר סיכוי, להיות עליהם אף פעם לא תהיה. מי יודע? לא משנה, לא משנה, בוא נתקדם, תסתכל. אני שואל שאלה, האם אתה רוצה בשלמות להיות מרוצה מזה שאתה חסר ערך, או מספיק לך רק באופן יחסי להיות מרוצה מזה? מספיק לי באופן יחסי. זה לא מסובך. פשוט תבדוק מה טוב בלהיות חסר ערך, תזכר בזה בבוקר, וסגרנו את הנושא. אם אומר באופן מוחלט, אין פתרון. באופן יחסי, זה לא בעיה, מה טוב בלהיות חסר ערך? שאין לך ציפיות מעצמך, שאי אפשר לפגוע בך. לא מאוים. תבדוק מה החיסרונות בלהיות בעל ערך. אתה צריך לתחזק את המערכת, זה באופן כללי, זה מה החיסרון בזה שיש לך כסף, כי אתה צריך לשמור עליו נגיד. או כי אתה רוצה ממנו עוד. אם אין לך, תלוי כמה אתה בלי חוסר ערך. אבל כשהוא אומר חסר ערך, ואומר רוצה להרגיש טוב, זה לא סותר אחד את השני, כי ערך זה... לא. למה לא? למה לא? מסיבה פשוטה, כי גם אם זה סותר, אם הוא לא חושב שזה סותר, אז זה לא סותר. כי המילה טוב, המילה ערך, הם לא דבר ויפוחו עבורו. כי אם עבורו המילה ערך וטוב היו דבר ויפוחו, אולי שואל את השאלה. זה כן דבר. אבל הוא עצמו מפריד. אז למה אתה שואל? יש אחוז אחד שלו. שזה לא דבר ויפוחו. אז זה לא מחויב. זה הכל. מספיק שהוא מסוגל בראש לדמיין שערך וטוב זה לא אותו דבר, אז יש פרצה. אבל זה כל כך קטן, והמשימה היא להגדיל את זה. או להקטין את זה, אז לא תוכל לרצות את זה, אז לא לך חסרון. כמו מהפרקינסון, בסדר. אל תסתבך, אני מסביר לך באופן כללי, הפתרון שלך הוא פשוט, תחפש מה האמת, זה ייתן לך שני דברים. אחד, שאתה תתחיל לראות את היתרון בכל דבר, ואת החיסרון בכל דבר. שתיים, שאתה תגיע למצב שבאופן אבסולוטי זה אין הבדל. אם אני שואל את היתרונות שבזה, אני מרגיש שאני משקר לעצמי. כאילו, אני לא באמת מזדהה עם היתרונות. נכון, אז תתחיל לשקר לעצמך. הנה, ראית את התשובה? מה אתה רוצה יותר, לסבול או לשקר? להגיד את האמת, מה אתה מעדיף? לסבול, לשקר או להגיד את האמת?
אם אתה משקר, אני מכניס אותך לגן עדן, אתה אומר את האמת, אתה בגיהנום משם. יפה, תשקר, סגרנו את זה בסדר. תשקר עוד יותר. אתה לא משקר, כי אתה יותר מדי בודק כל הזמן איך לחפש את האמת. חלס האמת, עזוב אותי מהאמת, תתחיל לשקר. קום בבוקר, תעמוד מול המראה, תגיד אני הכי בעל ערך, אני הכי טוב, זהו. שקר, אל תברא לזה. אז הוא מחזק את מה שהוא עושה. אז מה? אז הוא מחזק את תלות. כל פעם שתהיה בעיה, כל פעם שאתה נתקל בבעיה, תשקר עוד קצת. וזה תלות, תגיד אין תלות, אני אינסופי, יש לי ערך אינסופי. שקר עד הסוף, תגיד אני אלוהים. אני אלוהים, ואז אתה משתקף. שקר עד הסוף. אבל אז משתקף. אז שקר גם על זה, תגיד לא נכון, לא משתקף לי. כאילו כל פעם שאתה רוצה להיפטר מאיזה בעיה, תגיד, אתה בטוח שיש בעיה? כאילו, תשקר, כאילו, כשמתאים לך, תשקר, תגיד, זה בדיוק בדרך כלל מה שאתה יצאת קודם. כשמתאים לך, תשקר, וכשלא מתאים לך, תשאל מה האמת. זה הכל. זה המניפולציה. זה מה שאתה עצמך יצאת קודם. טוב, הבנו? שאלות על הנושא? יש לך שאלות על הנושא? יפה.